הזוהר הקדוש דף היומי, לומדים היום בעזרת השם את סוף המאמר של ד' יסודות של אש רוח מים ואפר. ואנחנו נמצאים, לומדים היום ט' ז' י' ז' וי' ח', נסיים לקראת מעט גם מי' ט', ונסיים בעזרת השם את המאמר הזה היום. המאמר הזה הוא מאמר קשה וכדאי ללמוד אותו לאט לאט, אבל קצת שתהיה לנו דעת בדברים, נאמר שפרט לזה שלמדנו שיש קשר בין היסודות לבין הצדדים שהם דרום, מזרח, צפון ומערב, ויש קשר בזיווג ביניהם, אנחנו לומדים שכאשר הם באים בקשר ביניהם, כאשר הם באים בקשר עם האפר, שהוא היסוד שנקרא רצון לקבל, אז הכוחות האלה שבאים מלמעלה מולידים מתכות. המתכת בטבעה היא דין. והיא מהווה את הקשר בין הכוח השמימי לבין האפר. ויודע, היחס הזה בין כוח השמימי לאפר מוליד מתכות, אז המתכות האלה משמשות לקשר הרבה פעמים של פעולה. כמו שהשיג נוח בזמנו את כלי הברזל, כמו בחינת הזהב והנחושת וכן הלאה, שכל הבחינות האלה הם באים מקורות של אש ומים ומהכוחות העליונים שבאים, והאוויר, שבאים בקשר עם האפר. כי האפר הוא הרצון לקבל, ולכאורה, העולם נברא מרצון לקבל ומאפר. וכך גם בנפש האדם. נפש האדם בנויה מהרצון לקבל. ויש לו כל מיני כוחות נפש. וכוחות הנפש האלה, כמו מחשבה, הרגשה, תנועה, כל הבחינות האלה, אלה כוחות נפשיים, דמיון. הכוחות האלה יוצרים כמו מציאות חדשה מהאפר. מציאות שהיא משולבת בין הרצון לקבל לבין אותם כוחות שבאו מלמעלה, שהם כוחות נפש. ואז נוצרים באדם עצמו מעין אמצעי, מעין בחינות אמצעיות, בין כמו מלאכים, כמו הכוחות, לבין הרצון. והם יוצרות קשר. והם משתמשים בהם. אז יש את הבחינה הנמוכה ביותר שהיא הברזל. שהיא משמשת ממש ליציבות, עמידה, כמו האפר. ויש את בחינת הנחושת שהיא יותר באה בתנועה ואפשר לרקע אותה ולהזיז אותה והיא רכה, כמו האוויר. יש את הכסף שהוא מראה לכיסופים העליונים שהם באים דווקא מהמים, שהמים בפגישה עם האפר הוא מייצר לנו את בחינת הכיסופים של האדם, כי המים הם סוג של חסד. אבל החסד מצד עצמו הוא מורגש בנפש האדם ככיסופים, כהרגשה של רצון, כהתחברות, והכיסופים האלה או געגוע הם שנוצרים על ידי הכסף. זאת אומרת, מאותו מים, עם התחברות עם האפר, הוא יוצר את הכסף. אז הכסף נועד לזה, לאותו געגוע, לאותו כיסוף, לאותו השלמה של מה שאני מקבל, כי אם אין לי כיסוף לדבר, אז הדבר לא שלם. וזה מה שנותן לנו הכסף. לכן הוא גם כסף עובר לסוחר. והכסף הזה בא להשלים את הדבר בין הכיסוף לבין הרצון. והזהב, הוא בא דווקא מצד האש. שמצד אחד הוא כמו לא חומר, והוא מחבר אותנו ליופי. והזהב שבא לחבר אותנו ליופי, הוא השילוב בין האש לבין האפר. והכוח הזה שנוצר לנו, של היופי של הזהב, הוא מדבר על הנקודה הפנימית של האדם. כמו המזבח הפנימי שעשוי מזהב, ששם מלאת הקטורת, שהיא מראה על הנקודה הפנימית שבאדם. לכן הזהב מקשר אותנו לפנימיות, והכסף מקשר אותנו להשלמה הרגשית יותר, והנחושת יותר לתנועה, והברזל יותר ליציבות. וכל הבחינות הללו הן באות מהכוחות של אש מים רוח שמתמזגים באפר. אבל יש גם כוחות שבאים מהאפר עצמו, שהן דומות למה שקורה למעלה, אבל זה לא בא מלמעלה, ואז זה לא מקשר אותנו ללמעלה, אלא זה יוצר פירודים
שרק מזכירים לנו את אותם דברים. ומה שיוצא מהמלכות, מהרצון, זה ארבע מתכות שנקראים סוספיטה, עופרת, בדיל וברזל אחר. לא אותו ברזל, ברזל אחר. הוא לא אומר לנו פה מהו הברזל האחר, אבל יכול להיות שהברזל, טוב, לא אומר לנו כאן. ואלה בחינות שאומר דבר מאוד מעניין. אומר, הם מהוות את הפירוט, כי הם לא מתכללות זה בזה. וראינו, ואין מה להרחיב פה, שהזהב, כסף ונחושת, היו על ידי כוחות של התכללות זה בזה. זאת אומרת שהכוחות שבאים מלמעלה, בגלל שהם יותר עבריריים והם יותר מופשטים, אז הם באים יותר בהתכללות. יש להם יותר כוח של רציפות זה בזה, והייתי אומר, הם יותר יכולים להצביע לנו על דברים רוחניים. לכן אגב הם גם יותר יקרים. מתכות יותר יקרות. אבל הבחינות האלה של סוספיטה, עופרת, בדיל, הם באים לדברים דווקא שמפרידים. והכוחות האלה שמפרידים הם באים דווקא מבחינת המלכות, כי המלכות, התפקיד שלה זה תפקיד של ההפרדה. וזה לא תפקיד רע, זה תפקיד שנותן לנו אפשרות לראות את הפרטים. ועל הבסיס הזה הוא אומר שיש את החלוקה של 12 שבטים, 12 בקר, שבקר זה דין, שמחזיקים מתחת לים, שמחזיקים את הים, ים של שלמה, וכן הלאה. אז הוא מלמד אותנו שיש גם כוחות של חלוקה כאלה, של שילוב של הרצון עם הכוחות העליונים, שזה נותן לנו גם כוח של קשר בין האדם לבין מה שקורה מחוצה לו, דרך אותן מתכות. והן דווקא יוצרות את החלוקה. ויש לחלוקה הזאת כוח, וצריכים לעבוד דרך החלוקה הזאת. כשרוצים לעבוד בהתקשרות לכוחות העליונים, אז אנחנו עובדים דווקא עם זהב, כמו בבית המקדש, עם זהב, כסף ונחושת. והברזל היות והוא בא מצד המלכות, אז ממנו נמנעים כי אין לו אור מצד עצמו. וכל הבחינות האחרות לא מכניסים אותם למקדש, אבל כן משתמשים בהם בארץ עצמה. והם יוצרים את החלוקה. אומר רבי שמעון, וכך מסכם את המאמר שלנו, שהאדם שנברא מאפר של מעלה, נתחברו בו באפר הזה, ג' בחינות יסודות העולם, אש רוח מים של מעלה. שהאדם, יש בו את הכוחות האלה, של זהב, כסף ונחושת, והם כוחות שיש באדם, שצריכים על ידי ההתחברות אליהם, להתקשר לדברים עליונים. וכשאתה רוצה להתקשר ליופי, זהב בהחלט מחבר ליופי. זה לא פלא שהזהב הוא נותן לאדם את הכוח של החיבור הזה. כמובן שאני מבין שמתחילים לשאול מה זה יהלום וספיר וכן הלאה, אבל כל דבר במקומו נלמד, אבל הזהב והכסף בעיקר שהם כוחות רוחניים מאוד גדולים, צריך לשים לב אליהם. אבל האדם יכול גם לזייף. ואם הוא מזייף ועובד רק עם הכוחות שבאים ממנו, והוא לא מתייחס לכוחות העליונים, אז הוא הופך להיות אדם חומרני, שעובד רק עם הסוספיטה, עם הבדיל ועם האופרת, ואלה ודאי דברים שמרחיקים אותו מהמציאות האמיתית. אדם שאין בו רמייה, צריך שתהיה לו נשמה מבינה, מהכוחות העליונים, למעלה מהמקום שלו. משה אומר, משה רבנו, נשלם מהמקום הזה, מהבחינה העליונה, ולא רק מהבחינה התחתונה, ממקום שלו, משם שדאי, כמו שהוא התגלה לאבות, אלא דווקא מהדת העליון. לכן משה רבנו שמקים את המשכן, באלף בניסן, הוא זה שנותן לנו את הכוח, והיא התורה הקדושה, שנותן לנו את הכוח להתקשר למדרגות העליונות הללו של זהב, כסף ונחושת. ולכן היא גדולה מזהב, כסף ונחושת, כי היא האמצעי לכוחות הפנימיים האלה. מה שאנחנו רואים בחוץ, כששואפים אליהם מבחוץ בלי תורה, אז זה דווקא עלול לקלקל. כשזוכים אליהם דרך התורה, אז דבר שיכול לחבר אותנו למדרגות רוחניות, ועל כן אנחנו משתמשים בהם במקדש. עד כאן היום, תודה רבה.